לא נוותר כל כך מהר, אנחנו בכל זאת פה, בקולוסיאום, בתחרות רבע הגמר, לקראת התחרות הארצית הגדולה לתקליטנים שתארך כאן בקולוסיאום, ב-27 בפברואר, זאת אומרת סוף החודש הבא. שופטים, מתחרים, בואו נשמע קצת, הנה שני תקליטנים מאוד ותיקים, אילן בן שחר ואמיר כהן, אהלן, והם השופטים בתחרות הזאת. מה התקנון? בקיצור נורא. כן, לכל משתתף יש 7 דקות בלבד, זוג פטיפונים ומיקסר, לא משתמשים לא בסמפלרים, לא בקומפקט דיסק, כלום, אין שום טריקים. כל מה שתראו היום זה הופעה חיה. ומה הכללים? לפי מה אתם שופטים? התקליטנים נמדדים לפי המיומנות שלהם במיקסים, בקאטים, בכל מיני סקרצ'ים. בעברית, מה שנקרא. הם עושים גם כל מיני דברים שאתם תבינו את זה בעברית, הם לוקחים למשל גיטרה או סקסופון ועושים איתה סקרצ'ים וכל מיני וירטואוזות. תכף נראה. בואו נעבור לשניים מהמתחרים, תראו לנו ככה קצת, עוד קצת. גם אני רוצה. אוקיי. בואו ספרו לי קצת על עצמכם, בני כמה אתם? 15.5. גם אתה, בערך. כמה זמן אתם בעסק הזה? 3 שנים. מתי זה התחיל בערך מהבר מצווה? לפני הבר מצווה קצת, כן, משהו כזה. תגידו, מה צריך, שמענו כבר את השופטים, אבל מה צריך באמת כדי להיות תקליטן טוב? בקשר לתחרות. בקשר לבכלל. כללי. בקשר לתחרות, אתה צריך הרבה מיומנות. צריך הרבה אימונים. ריכוז, כן. אימונים. מהבחינה השנייה, שאם אתה תקליטן של מסיבות בית, אתה צריך קודם כל להרגיש את האווירה. להרגיש את האווירה, כן, לכוון את הקהל, את אלה שיושבים בפינות. יש סיפוק במסיבות כאלה? מכל הכיוונים. תגידו, זה תחביב או מקצוע לעתיד? תחביב. קודם כל תחביב, כן. אולי בעתיד זה יהיה יותר עיסוק. טוב, אז תצליחו, תמשיכו, לא נפריע לכם. ואתם חשבתם שעל גיטרה מנגנים, אז הנה, עדי בן 14 מרמת אפעל, זה מה שהוא עושה בגיטרה, ושלום גיא. שלום וברכה. מאיפה אתה ובן כמה אתה? אני בן 12.5 מבת ים. גם אתה מתחרה בתחרות וגם שלך יהיה בהצלחה, ויש איתך סקסופון, ואני מנחשת שאתה משתמש גם בו בעניין הזה. נכון, עם הסקסופון הזה עושים איתו סקרצ'י למשל, וכמו שעושים בגיטרה אותו דבר עושים בסקסופון. ומשתמשים בעוד דברים, חפצים כאלה לעניין הזה? כן, כמו שאתם רואים פה, אחד משתתף עם סקטים ועם הנעל, יש כאלה גם אחד עם לחם עשה פה גם. תפוזים, הכל הולך. הבנתי. תגיד, זה דבר שלומדים אותו ממישהו או שלבד? בדרך כלל יושבים לבד, מתאמנים וקצת סבלנות ולומדים. עכשיו, מה זה אומר מתאמנים? זה הרבה רעש בבית? זה מעצבן את אמא ואבא? אפשר גם לשים אוזניות, אבל לפעמים זה עושה גם רעש. עכשיו, מה קורה? אתה במסיבה, כן? כמו שידור חי, יש לך פתאום תקלה, המיקרופונים לא עובדים, המיקסר יוצא מכלל פעולה, מה אתה עושה? זה גם בסקסופון. סולו של גיא. כפי שאתם שומעים, נגן מעולה. שלום. זהו, יש תוצאות, נכון? אילן, מי זכה? כן, הזוכה הוא גולן חן טוב, בן 15.5 מהרצליה, ואיתו עולים לחצי הגמר גיל קורקט, גיא אגת ומאיר חסון, ויש עוד. לפי מה שפטתם? לפי מה הוא זכה? הם זכו. אנחנו סיפרנו לכם בהתחלה שהם נשפטים לפי כל מיני דברים, לפי סקרצ'ים, לפי חיתוכים, לפי דברים כאלה. אני מוכרח להגיד שהוא פשוט הצטיין ברוב הדברים האלה, וזה מה שמעלה אותו אל החצי הגמר. יש עוד הגמר. ומה קורה בגמר? בגמר ב-27 לחודש הבא, בפברואר, יבוא אלוף העולם, צ'אד ג'קסון, יגיע לפה.
בואו נראה עכשיו את גולן, הזוכה במקום הראשון בתחרות היום. לסיום, אנחנו ניפרד מכם ונשאיר אתכם איתו. ועכשיו אני בשירי השני כאן הערב, אבודה בעיר.